שלום לכולם, קובי חיון, מאמן ויועץ עסקי. אני מעביר סדנאות בנושא לינקדין ואני חוזר אליכם עכשיו בסרטון של טיפים ותובנות איך לנצל את הלינקדין כדי לשווק בצורה הרבה יותר איכותית, הרבה יותר יעילה ובעיקר הרבה יותר אפקטיבית. לינקדין הוא כר נרחב לשיווק. הסוגיה, אחת הסוגיות שאנשים מדברים איתי הרבה מאוד ומעלים, היא חוסר היכולת או הקושי לייצר הרבה מאוד תוכן על מנת להיחשף. אני לא מזלזל חס וחלילה בתוכן, אני לא מזלזל חס וחלילה בנושא הפוסטים שאנשים מעלים, וגם אני מעלה הרבה מאוד תוכן. באותה נשימה, אני ער לעניין של הקושי לייצר הרבה מאוד תוכן, כי זה לא פשוט לייצר הרבה מאוד תוכן, ופה יש לי כלל מאוד פשוט. אם אתם לא יודעים לייצר תוכן בצורה איכותית לאורך זמן, תקטינו את התדירות של התוכן שאתם מייצרים. אל תייצרו תוכן בשביל לייצר תוכן, אל תייצרו תוכן לא איכותי, אלא אך ורק במינון שיכול להבטיח שהתוכן שלכם יהיה איכותי ומקצועי, ובאמת יוכיח שאתם אוטוריטה. ואז אנחנו נכנסים לעניין, אוקיי, בסדר, אבל עדיין אני רוצה לפעול בלינקדין, אני רוצה שאנשים יזהו שאני אוטוריטה, שאנשים יבינו את המקצועיות שלי וכמה אני איכותי, אז מה אני אעשה אם אני לא מייצר תוכן? אז פה צריך להיכנס לשני נתונים, אחד הוא נתון, השני הוא פתרון. הנתון הראשון הוא שאורך החיים של פוסט בלינקדין הוא סדר גודל של בין 3 ל-5 ימים. סדר גודל של בערך 3 ימים, ניקח את זה לצורך החישוב. מה זה אומר בפועל? המשמעות היא למעשה שאתם ממש לא חייבים להעלות תוכן כל יום כדי להישאר בפיד. בהנחה שזה 3 ימים, ניקח את זה לקיצון, למרחב הבטוח, זה אומר שאם תפרסמו 2 פוסטים בשבוע, אתם כל הזמן תהיו בפיד של האנשים. זאת אומרת שהתדירות של פרסום הפוסטים של 2 פוסטים בשבוע, תותיר אתכם עדיין במודעות של האנשים, והיא בהחלט מספיקה. ורוב בני האדם או רוב הגולשים בלינקדין יכולים להביא את עצמם לייצור של 2 פוסטים איכותיים בשבוע, ואם גם זה קשה לכם ואתם מתקשים, אז עזבו, פרסמו פוסט אחד בשבוע, אבל באמת איכותי. מה לעשות עם הפוסטים האלה? אז יש שני דברים שחשוב לעשות. אז אחד, כן, תפרסמו אותם בפרופיל שלכם, ואם יש לכם עמוד עסקי, אז גם תחת העמוד העסקי, כדי שהקהל שלכם ייחשף. בנוסף, אחת הפעולות שאני עושה, יום אחרי שהעליתי את הפוסט בפרופיל שלי, אני מאתר את הקבוצות הרלוונטיות לפוסט, הקבוצות המקצועיות, ואני מעלה את הפוסט גם לשם, ואני מפרסם את זה אבל יום אחרי, לא בצמידות אל הפוסט, למרות שלינקדין ממליצים לעשות את זה. שימו לב שכשתעלו פוסט, יכתבו לכם האם ברצונכם להעלות אותו גם בקבוצות, התשובה היא תחכו עם זה יום, ולמחרת תנו קצת לפוסט לעבוד בפרופיל שלכם, למחרת תמצאו קבוצה מקצועית וגם שם אתם יכולים להעלות את הפוסט, ובתנאי שזה פוסט עם ערך, פוסט מקצועי, לא פוסטים שהם מכירתיים או משהו כזה, אז אתם יכולים יום אחרי זה להעלות את זה בקבוצות מקצועיות, זה עובד מצוין. אז זה דבר ראשון. הדבר השני שאני אוהב לדבר עליו הרבה, הוא הנושא שתגובות בלינקדין הן הרבה יותר משמעותיות מאשר לפוסטים, תגובות לפוסטים הן הרבה יותר משמעותיות מאשר פוסטים שאתם מעלים, ואני אסביר גם למה. כאשר אתם מעלים פוסט, אתם נחשפים לאחוז מסוים מתוך המעגל הראשון שלכם. אם הפוסט שלכם הופך להיות ויראלי, אז אתם תחשפו גם למעגל השני, בעיקר אם יגיבו לכם וכן הלאה. אבל אתם תישארו מצומצמים במעגל הראשון שלכם, ודרכו אתם תגיעו למעגל השני. כאשר אתם נכנסים לפוסט שמישהו אחר פרסם, ולא משנה מאיזה מעגל הוא, נניח שהוא מהמעגל הראשון שלכם, ואתם מגיבים לו, מי שרואה אוטומטית ובלי אחוזים את התגובה שלכם, זה כל אותם אנשים שהגיבו לפוסט הזה. כל אותם אנשים שנחשפים אל הפוסט, אוטומטית נחשפים גם לתגובה שלכם.
זה אומר שאתם קיבלתם כרטיס ישיר לחשיפה למעגל השני שלכם. לפחות, ואם אתם הגבתם לפוסט של מעגל שני, נחשפתם בכלל גם למעגל השלישי. בהנחה שאנשים שכתבו באמת ממוקדים בקהלי היעד שלהם, ויש שם אנשים שרלוונטיים אליכם, אתם מקבלים כרטיס פתוח על ידי התגובה לחשיפה. זה אומר שהעוצמה והכוח של תגובה לפוסטים רלוונטיים בלינקדין היא מאוד מאוד גדולה. יש פה ריאקציה וחשיפה מאוד מאוד גדולה, ואני יכול, אני אזהר בדבריי ואני אגיד שלדעתי תגובות לפוסטים הם לא פחות או אולי אפילו יותר חשובות מאשר פוסטים שאתם כותבים. וכאן אנחנו נכנסים לאיזה תגובות להגיב. כאשר אתם מגיבים לפוסטים, אל תגיבו בממים, מאמם, מדהים וכן הלאה, גם לא בתותח, אליפות, אתה וכן הלאה. לא, כנסו לפוסטים רלוונטיים, כנסו לפוסטים בתחומי העניין שלכם, בתחומי המקצועיות שלכם, ותיתנו לאנשים ערך, תיתנו לאנשים ידע על ידי התגובות שלכם. תגיבו בצורה מקצועית שתוכיח שאתם אוטוריטה. ברגע שאתם עושים את הדבר הזה, אתם גורמים שני דברים. אחד, אותו אחד שהגבתם לו, מאוד מאוד מעריך אתכם, הוא מוקיר אתכם, אתם עזרתם לו לקדם את הפוסט. אתם עשיתם פה פעולה שנתפסת בלינקדין כפעולה מאוד חיונית, מאוד חיובית. אתם עזרתם לו להפיץ את הפוסט שלו, אתם גרמתם לו ויראליות. הדבר השני זה, אנשים שנחשפים אל הפוסט רואים שאתם מקצועיים, וזה אגב אנשים ממעגלים רחוקים לכם, לפחות מהמעגל השני. הם נחשפים אליכם, הם רואים שאתם מקצועיים, הם קולטים שאתם אוטוריטה, והרבה מאוד פעמים הם יתחילו לנהל איתכם שיח. ברגע שהם ינהלו איתכם שיח, תוכלו להתקדם לשיחה פרטית, תוכלו להתקדם להרבה מאוד מקומות, ומשם לגלגל אותם אל המשפח השיווקי, כמובן שלהתחבר וכן הלאה. אז תגובות הן מאוד מאוד משמעותיות. ואז אנחנו מגיעים, אוקיי, הבנתי, איך אני מגיע לפוסטים הבאמת באמת רלוונטיים, איך אני מגיע לפוסטים שעליהם שווה לי להגיב כדי שיבינו שאני מקצועי. אחד הכלים שאני משתמש בהם הרבה זה מנוע חיפוש של לינקדין. מה זה אומר מנוע חיפוש? מנוע חיפוש של לינקדין למעשה מאפשר לכם לחפש פוסטים שמכילים מילות מפתח רלוונטיות אליכם. איך אני עושה את זה? אני נכנס בצורה פשוטה אל החיפוש, אני מראה לכם את זה גם עכשיו, אני לוחץ על search ו-enter במחשב. ברגע שעשיתי את זה, נפתח לי חלון החיפוש או תפריט החיפוש המפורט יותר של לינקדין, ובו יש את האופציה של posts. זאת אומרת, שלינקדין מאפשרת לנו לחפש פוסטים בתחומים ספציפיים. ואז פה אני רושם את התחום, לדוגמה, בו אני ארשום עכשיו העצמת עובדים, ואז למעשה מה שאני מחפש, אני מוצא פוסטים שמהם הביטוי העצמת עובדים מופיע. אני יכול לגלול, להיכנס אל הפוסטים, לראות מה רלוונטי, מה לא רלוונטי, אני יכול לעשות בלייטסט, ואז אני רואה את הפוסטים האחרונים, לדוגמה פה אותו דף כתב על מה היה עצמת עובדים, אני נכנס, אני יכול לראות מי יגיב, אני יכול להיכנס ולהגיב, וזה מה שחשוב. אני נכנס, אני קורא, אני ממש מעמיק בפוסט הזה, זה לוקח אמנם קצת זמן, אבל זה שווה, ונכנס לתגובות ויכול להגיב. מה שקורה ברגע שאני אגיב, אני באוטומט נחשפתי לכל האנשים שהפוסט הזה חשוף אליהם. ואם זה פוסט מהמעגל הראשון או מהמעגל השני שלי, אני אף פה ברחבי הלינקדין לאנשים שמעולם לא ראו אותי ולא קראו אותי. והרמת החשיפה פה היא הרבה יותר גבוהה מאשר פוסטים שבדרך כלל מצומצמים לאותו מעגל שלכם. אז זאת השיטה שאני עובד, אני מחפש פוסטים בנושאים שמעניינים אותי, מגיב, דרך זה אגב אני גם מגלה עוד הרבה מאוד דברים, כמו פה לדוגמה יש איזשהו כנס, אני יכול לראות דברים,
אני, זה עולם התוכן שלי, אני יכול לראות מי מגיב, אני יכול להגיב להם, חלקם אגב אני יכול להתחבר, כי זה אנשים שכותבים על התחומים, זאת אומרת יש פה הרבה מעבר לתגובות, אבל היום בלייב אני מדבר רק על התגובות. כאשר אני מגיב בתגובות, כאשר אני כותב הרבה מאוד תגובות, אני מרחיב מאוד את מעגל החשיפה שלי. וזה מנטרל בהרבה מאוד מהמקרים את הקושי לייצר תוכן איכותי. אז נכון, תוכן איכותי הוא חשוב, תוכן איכותי הוא קריטי כדי שיבינו שאתם אוטוריטה, אבל על ידי כתיבה ותגובות לפוסטים בתחומי העניין שלכם, אתם יכולים לקצר מאוד את התהליך ולהתאפס כאוטוריטות. אז זאת השיטה שלי, אני מאתר פוסטים בתחומי העניין, אני מגיב להם. בכל יום אני מקדיש סדר גודל של לפחות רבע שעה לתגובות בפוסטים. אני עובר על הפיד שלי, אני פחות הדגשתי את זה פה, אני עובר על הפיד. בפיד עצמו אני מסתכל אם יש פוסטים בנושאים שמעניינים אותי, ואני יכול להיות שם רלוונטי, וגם בפוסטים האלה אני מגיב. אני נכנס ועושה חיפושים כל פעם בנושאים אחרים, כל פעם במילות מפתח אחרות, כדי לדייק ולהגיב בפוסטים רלוונטיים. ככל שתעשו את זה יותר, ככל שתגיבו יותר, תנטרלו את הקושי שלכם לכתוב תכנים, ואז במידה ותוכלו גם לכתוב תכנים, אז בכלל תעופו לעצמכם ותתפסו כאוטוריטה. הרבה מאוד מהאנשים שפוגשים אותי היום בלינקדין, זה אנשים שנחשפו אליי כתוצאה מתגובות, לאו דווקא מפוסטים שאני מעלה. נכון, לייבים, פוסטים וזה, זה פגז, זה חשוב, ואם אתם יכולים תעשו את זה. ויחד עם זאת, תגובות בלינקדין יכולות להיות אפקטיביות, לא פחות ואולי אפילו יותר. אז תנצלו את זה, זה אגב גם הרבה יותר פשוט, הרבה יותר פשוט לייצר תגובה איכותית ומקצועית, כי יש לכם כבר את הנושא, יש לכם את הפוסט ואתם עונים, מאשר לייצר תוכן מההתחלה. הגבתם, אנשים יגיבו אליכם, תיכנסו לנוטיפיקיישן, תראו את התגובות, תגיבו להם, תתחילו לייצר שיח. אחד היתרונות שהפעולה הזאת נתפסת בעיני הגולשים, נתפסת בעיני האנשים שכותבים את הפוסטים, כפעולה מאוד מאוד חיובית. אנשים אוהבים שמגיבים לפוסטים שלכם, אתם תתפסו ברשת כאנשים בעלי עניין, וכן הלאה, זה מצוין. ולסיום, חשוב מאוד לדעת שכאשר תעשו את הדבר הזה, ציון ה-SSI שלכם יעלה. ואתם רואים פה כרגע את הציון שלי. אחד הפרמטרים של אנשים, של לינקדין, למדוד את הפרופיל שלכם בציון ה-SSI, זה היכולת שלכם ל-engage, ל-engagement, ל-build relationship, למערכות היחסים שאתם עושים, ואחד הפרמטרים בתוך הדברים האלה זה התגובות שלכם לפוסטים. ואז אתם מרוויחים עוד משהו, מכיוון שאתם מגיבים ואתם תגובתיים ואתם אקטיביים, המערכת מודדת אתכם ומעלה את הציון שלכם, ובהתאם גם מעלה את החשיפה שלכם. אז יש פה עוד רווח משני, שגם הוא בפני עצמו מאוד מאוד משמעותי. ברגע שאתם מגיעים לציון SSI גבוה, ב-74 אגב נחשב לציון כבר גבוה, רמת החשיפה שלכם בלינקדין גבוהה מאוד, היא טובה, ואז כשכבר תעלו את הפוסט האיכותי שבניתם, אתם תראו שהרבה מאוד אנשים מגיבים לכם. וכמובן, הגיבו לכם, תגיבו, זה חשוב, התגובות האלה גם הן, שיהיו מקצועיות, מישהו יגיב לכם לפוסט, אל תכתבו לו רק תודה, תודה ותוסיפו ערך. תודה על הפרגון, תוסיפו ערך, תנהלו שיח, תסיימו תגובות בשאלה, כדי שאנשים יגיבו לכם, ודרך זה תיצרו איתם אינטראקציות. אז זה היה תשובה לשאלה, פוסטים בלינקדין או תגובות, מה יותר חשוב? התשובה היא, חשוב מאוד להעלות תוכן, אפשר קצת, אם קשה, להוריד את המינון, ולהתמקד בתגובות. אני עושה את זה סדר גודל של לפחות רבע שעה ביום מרוכזת שבה אני עובר ומגיב. אם יש לי זמן אגב, אני עושה שני סשנים של רבע שעה, סך הכל חצי שעה לתגובות, ואז אני בכלל מרוויח, ואז אני מקבל תוצאות הרבה יותר חזקות. אז תודה רבה על ההקשבה. תעשו
הרבה מאוד פעילות בלינקדין, אתם תראו שאתם גם מקבלים תוצאות. ואם יש לכם שאלות, מוזמנים לשאול אותי, גם בתגובה לזה, ללייב הזה, גם בהודעות פרטיות, וכמובן, אם אתם חברה שמשווקת לחברות אחרות, B2B, וקהל היעד שלה הוא B2B, מוזמנים לדבר איתי, אני מעביר סדנאות לחברות וארגונים בנושא פיתוח עסקי ושיווק לעסקים אחרים. כמובן שיש לי גם את ליין הסדנאות לינקדין לעסקים, הסדנה הבאה ב-11 לספטמבר, אני אשים לכם קישור בתגובה הראשונה, גם בפייסבוק וגם בלינקדין, מוזמנים, סדנה הבאה 11 לתשיעי, כל הזמן פעילויות, וכמובן לעקוב אחריי, גם בלינקדין וגם בפייסבוק, בכל פלטפורמה, כי אני עולה הרבה מאוד ללייבים עם טיפים ותובנות מהניסיון שלי. אז תודה רבה על ההקשבה, מוזמנים לשאול שאלות, מוזמנים להגיב כמובן, קובי חיון, מאמן ויועץ עסקי, משווק ומלווה חברות וארגונים שקהל היעד שלהם הוא B2B, ובא לליין של מאסטר לעסקים בלינקדין, תבואו, תלמדו את השיטה ותראו שאפשר ליצור הרבה מאוד תוצאות בלינקדין, בשיטה מאוד מאוד פשוטה, רק עם עקביות. תודה רבה על ההקשבה ולהתראות.